הורה מונטניאסקה או הורה דלה מונטה, רומניה, שלושה חלקים פשוטים. אנחנו מתחילים על קו המעגל בחיזה W, כשהצעדים תמיד הם עדינים וקטנים. ימין נקודה שמאל. 8 פעמים על קו המעגל עם ניות קלות, ובשמונה אנחנו פונים למרכז. סיכול חילוף של הפנים למרכז, פעמיים סיכול חילוף וסגירה בשמונה. החלק יחזור פעם שנייה. בואי ננסה את זה. ימין מובילה. ימין, שמאל. 4, 6, 7, 8. מרכז, כמובן, החזית למרכז. ונחזור על החלק הזה עוד פעם בימין, כמובן. ימין. וניות קלות מצד לצד. גם הידיים לפעמים משחקות פה קצת. וניה. ומיד אנחנו עוברים, כמובן, לחלק הבא. חלק הבא, אנחנו נכנסים פנימה. ימין, 2, 3, הושטה קלה של שמאל קדימה. אחורה, הושטה של ימין לאחור. פעמיים. אותו דבר בדיוק אחורה. 2, 3, לאחור, קדימה לפנים ולאחור, והצד הזה יחזור לעצמו כמובן פעם נוספת. ננסה בימין ו. ימין, 2, 3, נקודה, לאחור, נקודה, קדימה, נקודה, אחורה, 2, 3, נקודה, רגל ליד רגל, ועוד פעם אחת, ימין, 3, נקודה, זהו החלק השני, פשוט וקל, ואנחנו מיד עוברים לחלק השלישי, שגם הוא פנייה ימינה על קו המעגל, שימי לב. ימין, שמאל, ימין, בקצב כפול של צעדת חילוף. רגל, שמאל, כשהימין מובילה, לא עוברת את רגל ימין. 1, 2, 3, ואותו דבר בשמאל. 3 פעמים, ושתי צעדות פשוטות על קו המעגל, ואותו דבר נעשה ברגליים הפוכות. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ושתי צעדות ימין ושמאל, וכל החלק יחזור פעם נוספת על קו המעגל. בואי נתרגל את זה פעם אחת. ימין מובילה כמובן, וימין, שמאל, ימין. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שתי צעדות פשוטות, ושוב בשמאל, וימין, שמאל, ושתי צעדות בימין ושמאל, וימין, עכשיו שוב, כל החלק מהתחלה, 3, 2 צעדות, פעם אחרונה בשמאל, ושוב אנחנו ימין ושמאל, וכל הריקוד ימין, 2, מהתחלה, חלק ראשון, עם המוזיקה, הורה דלמונטה.